את יודעת מה המתכון לנצח את כל הקשיים שאת חווה, את כל האתגרים, את כל המשברים? ספר דברים, פרק ל"ב, פסוק כ'. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אסתירה פניי מהם, אראה מה אחר איתם, כי דור תהפוכות המה לא אמון בם. מה זה דור תהפוכות? זה הדור שאנחנו חיות בו. זה דור שיש תורה בכל מקום, רוח, חילונים, דתיים, כולם לומדים, כולם מתקרבים. אבל הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו מאיתנו, כי אין לנו אמונה, כי אנחנו לא מאמינות בבורא עולם באמת, אנחנו לא מאמינות שאנחנו בנות של מלך, אנחנו לא מאמינות שבורא עולם הוא כל יכול, אנחנו לא מאמינות שבורא עולם אוהב אותנו, אנחנו לא מחוברות אליו, אנחנו לא מדברות איתו, הוא לא חלק מהחיים שלנו. ברגע שתכניסי את בורא עולם לכל פיפס בחיים שלך, אני מבטיחה לך, החיים שלך השתנו מהקצה לקצה. אני לפני 4 שנים הייתי בחובות של 500,000 שקל, הקדוש ברוך הוא ריסק אותי לרסיסים, הוא לקח לי הכל, את המעמד, את הכסף, את הפנטהאוז, את הרכב, הכל, הוא לא השאיר לי שום דבר. הייתה נקודה שהחלטתי שאני מתחברת אליו ואני מאמינה בו ואני הופכת אותו למנכ״ל של החיים שלי. את יודעת איפה אני היום? היום יש לי עסק שב3 השנים האחרונות הכניס מעל 10 מיליון שקלים. אני גרה בבית מהמם. הצלחתי להיכנס להיריון פעמיים אחרי 6 שנים של טיפולים. את יודעת מה הדבר הכי חשוב והכי עצמתי שקרה לי? קיבלתי את החיים שלי במתנה, אני אישה משוחררת, אין יותר גלות הנפש, אני מאושרת, אני שמחה כי אני מחוברת לבורא עולם. השם הוא כל יכול, תגידי את המנטרה הזו כל יום, השם הוא כל יכול, תתחברי אליו, תאהבי אותו, תראי ניסי ניסים.